אז נתחיל סדרה חדשה על אמצעי מניעה, והיום נדבר על התקנים. אז מה זה התקן? התקן הוא מתקן פלסטיק קטן בצורת ה-OT. אורכו כ3 סנטימטרים, והוא מותקן בתוך חלל הרחם. ההתקנה וגם ההסרה מבוצעים במרפאה. אז בגדול אפשר לחלק את סוגי התקנים לשניים. יש לנו התקנים הורמונליים, ויש התקנים לא הורמונליים או התקנים שנקראים התקני נחושת. למעשה, בגלולות משולבות, שהן הנפוצות ביותר, קיימים שני סוגים של חומרים. האחד הוא דמוי אסטרוגן, והשני הוא דמוי פרוגסטרון. שני החומרים נמצאים במינונים גבוהים, כך שמשפיעים בעצם דרך המוח ומונעים את המחזור החודשי על ידי מניעה של ביוץ. לעומת זאת, בהתקן הורמונלי יש לנו רק חומר דמוי פרוגסטרון. הוא בכמות מאוד נמוכה, למעשה כמעט 1/30 מהכמות שיש בגלולות, ומטרתו היא להשפיע על רירית הרחם, ולא דרך מעבר עד למוח ומניעת ביוצים. משתי הסיבות האלו, גם מניעת הביוצים וגם המינונים ההורמונליים, אנחנו מקבלים תופעות לוואי שונות לחלוטין בין גלולות לבין התקנים. תעשו לייק וכנסו לדף לחלק ב'.